תרגילי גב יכולים להיות גם על כדור, זוקפי הגב יכולים להיות גם על כדור וגם על הרצפה. על הרצפה הם יכולים להיות גם במנח 6 וגם בשכיבה לגמרי. אני אראה. קל יותר, או הכי קל, זה כאשר אני שוכב על הרצפה, כפות ידיים תחת לסנטר, ואני מרים את פלג גוף עליון. זה הכל, רק מרים. זו תנועה קטנה. למי שקשה, זו תנועה טובה להתחיל. למי שקל, אנחנו משלבים גם הרמה של פלג גוף תחתון. אחת, ויורדים. שתיים, ויורדים. אוקיי? זה דרגת קושי גבוהה יותר. דרגת קושי גבוהה יותר, אני משלב כבר יד אחת באוויר עם רגל נגדית. אחת, שתיים, ומחליף אחרי זה. אחת, שתיים. דרגה עוד יותר קשה, אני אקח משהו, למשל, תפוח. שוכב על הרצפה, ידיים ישרות, רגליים וידיים באוויר, ואני מעביר את התפוח מאחורי היד. אחת, שתיים, סיימתי. חמש, שש סיבובים לצד אחד, אני מחליף צדדים. עובד גם על חגורת כתפיים, עובד על הרבה דברים טובים אחרים, ישבן עובד פה חזק מאוד. זה לגבי תרגילי רצפה. אוקיי? יופי.